שלום לכולם, אנחנו פותרים עכשיו את סימולציה 3, אנחנו בפרק השלישי שלה, שהוא פרק מילולי, עושים את שאלה 3, שהיא שאלה באנלוגיות. זאת אומרת שיש לנו כאן בעצם איזשהו צמד מילים בשאלה, אנחנו צריכים לחשוב מה הקשר בין זה צמד המילים הזה, ואז בעצם למצוא את הצמד בתשובות שנקיים את אותו הקשר בדיוק. הבעיה היא שאנחנו בסיכוי די טוב לא יודעים מה זה ברוד. וזה ללא ספק מציב אתגר מעניין בפנינו. אנחנו לא יודעים מה זה ברוד. איך אפשר בכל זאת להתקדם ולהתמודד עם השאלה הזאת? באופן רגיל, מה שאנחנו היינו עושים, זה מנסחים את הקשר המקורי, באמצעות A ו-B, מחליפים את המילה הראשונה ב-A ואת המילה השנייה ב-B, אז מציבים לתוך זה את התשובות. מה שאנחנו נעשה עכשיו, זה נעבוד הפוך. אנחנו הולכים לנסח את הקשרים שבתשובות, כל תשובה בפני עצמה. אנחנו הולכים להציב, כן, באמצעות A ו-B, יש לציין. זאת אומרת, המילה הראשונה תהיה A והמילה השנייה תהיה B, זה תן איזושהי תבנית או שבלונה לכל אחת מהתשובות האלה, שאפשר יהיה להציב לתוכה את המילים בצמד המקורי, ואנחנו נראה אם יצא לנו משפט הגיוני או לא. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה זה ברוד, אבל אנחנו עדיין יכולים לראות אם המילה נקודות, שהיא מילה שאנחנו כן מזהים, מתאימה לתוך המשפט שניסחנו. אם אנחנו נוכל, אנחנו נפסול את המילה. המטרה שלנו בעצם נפסול שלוש תשובות, ולהגיע לתשובה אחת נכונה, אבל גם אם נפסול רק שתיים או אחת, אנחנו יכולים לשפר ככה את מצבנו קצת, בהינתן למצב שבו אנחנו לא יודעים את אחת מהמילים בצמד. אז בואו נעשה את זה. תשובה מספר אחת, יש לנו כאן מקולח ומקלחת. מה הקשר בין מקולח ומקלחת? מקולח זה מישהו שעבר מקלחת. אז איך זה קשר של A ו-B? בעצם מקולח זה המילה הראשונה שלנו, זה A, ומקלחת זה המילה השנייה, זה B. אז אנחנו בעצם אומרים ש-A זה מישהו שעבר B. לפי זה, צריך להיות נכון לומר, אם אנחנו נציב את הצמד המקורי בתוך המשפט הזה, שברוד זה מישהו שעבר נקודות. ככה, אנחנו לא יודעים מה זה ברוד, אבל מה זה עבר נקודות? אולי אתם רוצים להגיד לי, עבר נקודות, הוא עבר בין נקודות, אבל אל תשכחו, למה התכוונו שאמרנו כאן שמישהו עבר מקלחת? הוא כאילו עשה לעצמו מקלחת. אפשר לעשות נקודות, ברוד זה מישהו שעשה נקודות, אין שום פעולה שאמורה להתאים לתיאור הזה, לעשות נקודות, לעבור נקודות. אז גם לדעת מה זה ברוד בכלל, המילה נקודות לא יכולה להתאים בקשר שכזה, כי זה לא איזושהי פעולה או תהליך שאתה עושה לעצמך כמו מקלחת. אז רק על סמך זה אפשר לפסול את התשובה הזאת. בואו נעשה ככה גם את שתיים, משובץ ומשבצות. משובץ, מה זה בעצם? משובץ זה משהו שיש בו משבצות, נכון? זה משהו שמלא במשבצות. אז כדי שהצבה הזאת תעבוד, צריך להיות נכון לומר שברוד זה משהו שמלא בנקודות. אנחנו לא יודעים מה זה ברוד, אבל האם אפשר להיות מלא בנקודות? כן, אפשר להיות מנוקד. יש מלא דברים כאלה, יש נמרים מנוקדים, אפשר להיות מלא בנקודות. אז אנחנו לא נפסול את התשובה הזאת, זה לא אומר שהיא נכונה, אבל אנחנו ניתן הצ'אנס. מה עם שלוש? מוברש ומברשת. מוברש זה משהו או מישהו שהשתמשו עליו במברשת. מברשת זה איזשהו כלי שגרם למשהו להיות מוברש בעצם, נכון? אז מוברש זה משהו שעשו עליו פעולה באמצעות מברשת, בעצם מברישו אותו. אולי באמת יהיה לנו יותר נוח להפוך את הסדר ולהגיד שמברשת זה כלי שבאמצעותו הופכים מישהו למוברש. אז כאן אנחנו הופכים את הסדר, קודם תהיה המילה הראשונה, ה-B שלנו, ואז ה-A. B זה כלי שבאמצעותו הופכים משהו ל-A. זה אומר שנקודות זה כלי
כבר חשוד, שבאמצעותו הופכים משהו לברוד. אנחנו לא יודעים מה זה ברוד, אבל נקודות זה לא כלי, שבאמצעותו הופכים משהו לשום דבר. אז גם בלי לדעת מה זה ברוד, המילה נקודות לא יכולה להתאים כאן, זה לא כלי שהופכים באמצעותו משהו למשהו אחר. התשובה הזאת היא נפסלת. תשובה 4, מושען ומשענת. מושען זה תיאור של משהו, זה משהו שמונח כנגד משענת, מונח על משענת. משענת זה הדבר שאנחנו, אם שמים עליו משהו, אז נהיה מושען כנגדו, נכון? אז אם ככה, זה צריך להיות נכון שברוד זה משהו מונח על נקודות. שוב, איזה פעולה או קונספט או מושג זה אמור לתאר? מה זה משהו שמונח על נקודות? יש דבר כזה שאנחנו יכולים להצביע עליו, שזה יכול להתייחס אליו, שאנחנו אומרים, כן, זה מה שברוד אומר? מונח על נקודות? מה זה אומר? זה לא מתאים כאן, זה לא... משענת זה משהו פיזי שאפשר באמת להניח כנגדו דברים. הדברים האלה לפעמים מושענים. נקודות זה לא משהו פיזי שאפשר להניח כנגדו דברים. אז התשובה הזאת היא לא מתאימה, רק על סמך ההבנה שלנו של מה זה נקודות. ספצלנו 3 תשובות, נשאר לנו תשובה אחת נכונה. שווה לציין שלפעמים בשיטה הזאת, במיוחד אם אנחנו לא מכירים גם חלק מהמילים שבתשובות, לא נצליח לפסור רק חלק מהתשובות. אבל אנחנו יכולים להתקדם ככה לעבר הפתרון, ואפילו באמת במקרים פרי מזל, אם עבדנו נכון, אנחנו יכולים לפסור 3 תשובות ולהגיע לתשובה הנכונה. אגב, מה זה ברוד באמת? בדיוק מה שהצלנו בתשובה הזאת, ברוד, זה משהו שמלא בנקודות. אם נחרות ברוד, זה מילה נרדפת למנוקד. שווה להכיר.